יש לנו לקוח שביקש הלוואה בכרטיסי אשראי. אחרי שהוא ביקש הלוואה בכרטיסי אשראי, הוא קיבל הודעה שאותו החברת כרטיסי אשראי הוציאה עליו דוח נתוני אשראי. באותו רגע ביקשנו ממנו, תשמע, אם הם כבר הוציאו עליך דוח נתוני אשראי, תבקש מהם את הדוח. החוק מחייב אותם לתת את הדוח ללקוח. למה זה חשוב? כי אם לא הוצאנו לפני כן את הדוח, ובמקרה זה לא הוצאנו לפני כן, כי אמרנו שהלקוח הוא בסדר גמור, הוא לא חייב להוציא על כל אחד דוח, לפחות אנחנו לא נוהגים ככה, אבל כל גוף שהוא מוציא עליו, אנחנו מבקשים העתק. למה אנחנו מבקשים העתק? כי אנחנו רוצים לראות בדיוק מה אותו גוף רואה. כי אם פתאום יש שם איזשהו משהו, אז אנחנו יכולים לדעת שיש משהו עם אותו בן אדם. או יותר מזה מה יכול לקרות. יכול לקרות שפתאום בנק מסוים דיווח על איזשהו צ'ק שחזר. והצ'ק הזה הוא לא באמת חזר. הוא הופקד. או הוראת קבע שחזרה. והוראת קבע הזו היא לא חזרה, היא הופקדה באותו יום והכל שולם תקין. אבל לפעמים כן, קורות טעויות. זה יכול להיות שזה צ'ק שטכנית חזר וכו', והטעויות האלה קורות. אז איך מתקנים את הטעות? אז קודם כל פונים לאותו בנק שעשה את אותה הטעות. אם האו שלי מתנהל בבנק X, לשם אני פונה כדי שיתקן את הטעות. אם אותו בנק לא מוכן לתקן טעות, אז יש גם אפשרות לפנות למערכת נתוני אשראי, והם מנסים להסדיר את זה מול הבנק. אבל חשוב מאוד לעבור על הדוחות ולראות, כי אם יש שם איזושהי טעות, חשוב מאוד לתקן את זה. כי אם לא נתקן את זה, זה יפגע לנו בניקוד שלנו ובריבית שנקבל בהלוואות שלנו.